לא, קצת. להפך, אני אגיד לך תודה שהזכרת אותנו. בשמחה, בכיף. בכיף. לא. אנחנו אותה משפחה, אבל יש גם לפה. ממקום של לכבד, לא... לא בטוח, גילה. לא. מתמודד על התפקיד של... תודה רבה. הם רוצים, אבל אני מתאבד. לסיום עניין זו, אני רוצה להזמין את ציון זהבי, עו"ס קהילתי, יו"ר עמותת העובדים הסוציאליים הקהילתיים, להצגת עו"סים כמובילי שינוי, אקטיביזם ושינוי חברתי, חזון ומציאות. שלום לכולם. עכשיו אני בדילמה, בעיקר אחרי ששמעתי את דברי המנכ"ל. וחשבתי בכלל לפתוח במשהו אחר, באיזשהו סיפור קטן על העובדים הקהילתיים. אבל אני... אמרתי שהתכוונתי לפתוח במשהו אחר, אבל אחרי שהמנכ"ל דיבר, אני מרגיש צורך קצת לסטות. לימדו אותנו לצאת מהקופסה, אז אני אשתדל לצאת מהקופסה. ואני רוצה לומר למנכ"ל מספר דברים. א', תודה רבה על הדברים שלך. אתה יודע כמה שנים העמותה מחכה שיזכירו אותה לפני 300 איש? זה מתנה לקבל את זה. ודבר שני, אולי התכוונת, אולי לא התכוונת, במקרה אנחנו כבר שנה עוסקים בתהליך מיתוג של העמותה, ואין יותר טוב שהתחלת למתג אותנו בראייה ובזיקה לתוכנית הרפורמה. וגם על זה אני רוצה לומר לך תודה רבה. לפעמים אומרים שבעבודה קהילתית צריך את האלמנט של תכנון. אבל אני טוען שלפעמים לא צריך מזל. למה? כי בחודש האחרון העמותה יזמה והוליכה איזשהו מהלך. והנושא של אקטיביזם ושינוי חברתי שיחק לטובתנו. אבל לא חשבנו אז מה נעשה, איזה מהלך וכו', והנה יצא לטובה. למה אני מספר את כל זה? משום שמדברים על אקטיביזם, והעמותה היא עמותה קטנה. ואנחנו החלטנו שאנחנו פועלים, יוזמים ונוקטים מהלך בנושא הראשון, שהוא התוכנית הרפורמה. אדוני המנכ"ל, אנחנו כבר עסוקים בזה כמעט 3 שנים. בתוכנית הרפורמה ישנה 2 חלקים. החלק הראשון שאנחנו זוכרים, נדמה לי שפורסם על ידי קוטי צבן, שהוא היה מרכז את החלק הראשון של התוכנית, ושקראנו את הדוח, כנראה שמישהו יזיז כמה שורות חסרות, שכמעט העבודה הקהילתית לא הייתה כתובה שם. אנחנו גם שומרים את הדוח המקורי. וכשראינו את זה, קצת נבהלנו, קצת היינו בחרדה, אבל התעשתנו מהר וראינו בזה הזדמנות איך העמותה משפיעה על מסמך יסוד שכנראה ידבר לתוכנית לדורות הבאים. ולכן אנחנו התגייסנו והכנו מסמך בין 8 עמודים ושלחנו אותו לקוטי צבא. זה היה מהלך ראשון. צבא. זה היה מהלך ראשון. הזכירו היום שותפויות, עידית, אבל אמרנו, אנחנו כוח קטן, כנראה לא מספיק, צריך לבנות קואליציה. ואנחנו החלטנו לפנות לאנשי האקדמיה, שהזכרת אותם, ומצד שני את אנשי נציגי השירות, וביחד בנינו קואליציה, עם מספר גישות, ובסופו של דבר, התפוקה השנייה הייתה שהיה מסמך נוסף שמשלב גם את אנשי האקדמיה, וגם את השירות לעבודה הקהילתית, וגם את העמותה.
אין לי ספק שלאור שתי הפעולות הללו, אנחנו הוזמנו, מי שזוכר, למפגש שימוע כזה בפני הוועדה שבראשותה של קוטי, בבית דימול, בבית הספר המרכזי, ולפתע הוא רואה איזה 14 אנשים מגיעים, אנשי האקדמיה, אנשי השירות ואנשי המוטב, והוא לא הבין מאיפה זה בא. והתחיל דיון לכאן ולכאן, חלקים מהם בהסכמות וחלקים מהם שאינם בהסכמות. אני אומר את כל זה בהקשר לאקטיביזם, אין לי ספק שאם לא היינו פועלים, אני לא בטוח שהמסמך שהשתנה ללא היכר לא היה במצבו הראשוני. ועל כך תודה גם לאקדמיה וגם לשירות לעבודה קהילתית. החלק השני הוא מעניין יותר בראשותו של מוטי היקר. פשוט בעצם התוכנית היישומית. ואנחנו אכן, ועל כך אני רוצה לומר למוטי תודה, כי מוטי קרא לנו לפני שמתחילות כל הוועדות, רצה להכיר אותנו, רצה לחשוף את המחשבות שלו בפנינו, ואנחנו חשפנו, ומשם יצאנו לדרך. אנחנו חברים בוועדה שעוסקת בכל הנושאים שקשורים לעבודה קהילתית, ותוך כדי גילינו שבתפיסות, אני לא מתייחס לתקנים, קודם כל התפיסות, כנראה שיש אי הסכמות בינינו לבין המשרד. ואם זה גרם לקונפליקט עתידי, אז זה נהדר. קונפליקט מייצר שיחה, קונפליקט מייצר מודעות, קונפליקט מייצר מומחיות של העו"סים הקהילתיים שיושבים כאן, שצריכים לקבל מקום וביטוי ברפורמה, ולא ממקום אחר, ואנחנו הבנו לאט לאט שבנושא של המקום של הצוות השכונתי, הבנו שכנראה העובד הקהילתי אומנם יש לו מקום, אבל אין לו מקום למומחיות שלו. אנחנו מבינים שהוא יהיה חבר בצוות, אבל הוא לא יהיה המתכלל. הוא לא יהיה קייס המנג'ר. מי כן יהיה? ראש הצוות הפרטני. למה אנחנו צריכים לעסוק בהכשרה של ראש הצוות הפרטני, שבמילא נמצא בצידו מומחה, והם יושבים כאן, שהם יהיו אלה שיתכללו את הצוות השכונתי. שהם אלה שיהיו הקייס המנג'ר. על זה אין לנו הסכמה, דבר ראשון. ואני גם מצטט. בעמוד 40 כתוב, המשרד יקבע בין היתר, שגרעין המחלקה יוקם מצוותים שכונתיים. תודה. יוקם מצוותים שכונתיים של עובדים סוציאליים שעברו הכשרה, לשמש כעובדי משפחה, ועובדים סוציאליים קהילתיים שיפתחו את התפיסה הקהילתית. 2. איפה המומחיות שלהם? ב', למה השורה האחרונה נעלמה? למה לא המשיכו לכתוב יפתחו את התפיסה של העבודה הקהילתית? זאת המומחיות שלהם לפתח את התפיסה הקהילתית. זאת המומחיות שלהם לתכלל צוות של שותפים, של שחקנים מגוונים שונים. זאת המומחיות שלהם להיות קייס מנג'ר. אבל אותי גם מעניין שורה האחרונה, מה אפשר לעשות? אין תורה בלי קמח. למה השורה האחרונה לא נכתבה ולא נאמרה? מה ההיקף של המשרה של העו"ס הקהילתי שמופיע בצוות השכונתי? למה זה לא כתוב? הרי גם בתקנים עסקינן. ואני לא מתחיל בתקנים, מתחיל בתפיסה של התפקיד של העו"ס הקהילתי. אז כאן כנראה אין לנו הסכמה. נקודה שנייה שעולה מתוכנית הרפורמה, שכנראה אולי ינסו לעשות הפרטה. פירושו של דבר, רובנו ברשויות המקומיות נמצאים בצוות אורגני, צוות אוטונומי. בתוך האגף, בתוך המחלקה, וזה לא משנה מה שם של המרכז צוות, מנהל מדור קהילתי, מנהל מחלקה קהילתית. אנחנו מתחילים להבין שכנראה כוונת המשורר של כל העו"סים הקהילתיים יהיו חברים בצוות
הפרטני באופן קבוע. ואנחנו לא מסכימים, רבותיי. אנחנו לא מסכימים שתהיה מעין הפרטה. אנחנו רוצים להמשיך באותו מודל שיש מנהל הצוות הקהילתי, והעו"סים הקהילתיים עומדים לרשות הצוותים הפרטניים בכל מה שיבוקש מהם, משום שהם מומחים, ולא לפרט את כל תחומי העיסוק שלהם. וגם כאן אנחנו שואלים, למה לשנות את הדבר הזה? מה זה נותן? והנקודה השלישית שאנחנו לא מסכימים, זה לגבי התקנים. לפני שבועיים יצא מכתב מהנהלת המשרד, שהוא פונה למחלקות להקצות תפקידים סטטוטוריים בתוכנית הרפורמה. אתם מבינות שאנחנו לא סטטוטוריים, אנחנו לא על פי החוק. ואנחנו שואלים, איפה השורה האחרונה שנעלמה? למה המשרד, לאור מה שהוא כותב על החשיבות של העבודה הקהילתית, על המקום המשמעותי ברפורמה של העבודה הקהילתית, למה הוא לא כתב בשורה אחת, אנחנו גם ממליצים להקצות תקנים של עו"סים קהילתיים? למה זה נעלם? למה זה חסר השורה האחרונה? וחבל מאוד. ולאור זאת, אנחנו החלטנו, אחרי הרבה כאבי בטן, שאנחנו מוציאים מכתב למוטי וינטר, שאנחנו פורשים מהוועדה, למרות שהיינו פעילים קרוב ל3 שנים לאורך כל התוכנית. והנה מה קרה. היה תגובה של מוטי, מכתב מרתק, מעניין. אנחנו עוד חושבים עליו, עוד לא הגבנו. אבל בעקבות המכתב הזה, זה חולל אצל לפחות 10 אנשים שקיבלנו תגובות מהאקדמיה, מהמנהלים, מעלי מחלקות, מעובדים קהילתיים. אז יצרנו מהלך דרמטי. מה קרה? יצרנו קונפליקט במשפחה. מה קרה? אדרבה. אנחנו רואים שזה תוצאה של אקטיביזם. זה בתוך המשפחה. אבל אנחנו נאבקים על האמונה שלנו. כי הקהילה שיושבת כאן, זאת המומחיות שלהם. ולכן יש מקום מרכזי בתוכנית של הרפורמה. ולכן על זה אנחנו נאבקים, מתוך כבוד, כי יש לנו ערכים. ואני רוצה לסיים בדברים האחרונים של פרופסור עידית וייסגן, איפה היא? לא רואה אותה. היא הלכה. אני זכיתי להיות בהרבה השתלמויות שיוסי קטן זיכרון לברכה העביר, וגם זכיתי לאחרונה להיות איתו מספר שנים בוועדת המדיניות וההסברה של האיגוד. למדתי ממנו הרבה. ושמחתי היום שהיא אמרה את מה שהיא אמרה, שהחלום של יוסי, שהמנהיגות הקהילתית תנהיג את העבודה הסוציאלית. זה אופק, זה חזון. אבל רבותיי, בתוכנית הרפורמה, מה אנחנו מבקשים? את המסד שבצוות השכונתי, העובד הקהילתי ינהיג את הצוות הזה. אני לא הולך רחוק. אנחנו מאוד מקווים על הפעילות הענפה שעשינו, ואנחנו בסך הכל מתנדבים, ורוצים להשאיר חותם על התוכנית של הרפורמה, ורוצים להשפיע על תוכנית הרפורמה. אנחנו רואים בזה, ובעיקר בדברי המנכ"ל, חלילה אנחנו לא מחרימים, רק פרשנו בוועדה, כהזדמנות לייצר דיאלוג מחדש. בואו נגדיר מחדש, בואו נבחון מחדש, אנחנו באותה משפחה, אבל זה יכול לייצר צמיחה חדשה, זה יכול לייצר מחשבה חדשה, לא להיקבע. שני הצדדים צריכים לראות את האינטרסים של האחרים. שני הצדדים צריכים לראות את הצרכים, כי אנחנו באותה משפחה. בזה אני מסיים, ואני רוצה לקרוא לישראל אמיר, כי אנחנו עושים עוד 2 דברים חשובים בנושא, בנושא שחשוב להם, בהקשר לפעילים קהילתיים, בהקשר ללקוחות. אנחנו כבר 3 שנים פעילים בנושא של קידום ביטוח פעילים קהילתיים. והסוגיה הזאת היא על סדר היום. ישראל, מספר מילים, ובזה אנחנו כנראה נסיים.
מצגת, כמובנים, שלום. נהדר לראות כל כך הרבה אנשים במשפחה גדולה וביחד. רק עוד שני דברים שהעמותה מעורבת בה מאוד מאוד, חלק יודעים, שלושה דברים. אחד, העמותה הלכה לקראת תהליך של מיתוג, יחד עם מערכת שמבינה בזה, לראות לאן אנחנו מתקדמים קדימה, מה יקרה לעמותה קדימה, יחד, אותנו ביחד, אני לא ארחיב בשביל זה מצגת. דבר שני, אנחנו עומלים קשה ביחד עם המשרד, באמת בשיתוף פעולה, יחד עם השירות, הנושא של באמת הביטוח של הפעילים לבוא לידי ביטוי. זה דבר מאוד חשוב, אנחנו עובדים עם מנהיגות קהילתית, והמנהיגות הזאת חשוב מאוד שתרגיש בטוחה יותר ויותר גם בעוצמות שלה לעשות דברים, אבל גם חס ושלום יקראו להם דברים אפילו קטנים, ירגישו שיש להם מסגרת מבטחת. כרגע למתנדבים יש, לפעילים עדיין אין, אבל זה יהיה בוודאי, זה מאוד חשוב. והדבר מאוד חשוב שכולנו פה יודעים, שזה כבר כמה שנים, שקיבלנו הכרה כעמותה מקצועית, וגם לידי השלטון המקומי וגם לידי נציבות שירות המדינה, וחלק מכם ניצלו את זה, כמובן השתמשו בזה, בזכות שלכם לקבל על חשבון המעביד דמי חבר בהחזר שבאמת עוברים לעמותה, וכשהעמותה מרגישה שיש יותר חברים, ואז אתם חברים בה שיכולים להשפיע, יכולה, דרך זה יש לנו הרבה יותר כוח בהנהלה. רק חשוב מאוד שכל האינפורמציה לגבי העמותה מופיעה גם באתר ובפייסבוק, לאנשים מוזמנים. והתלבטנו מאוד גם איך לפעול, לא רק באזור המרכז, פתוחים, לחשוב גם איך לפעול באזורים אחרים. זה בקיצור לעניין, מה שאני יכול לומר. טוב, תודה, להתראות. משפט מסכם, אנחנו מקווים שאנחנו הדלקנו את האור החברתי. העמותה לרשותכם, אני מציע לכל אלה שכבר חתמו על תוכנית הרפורמה ברשויות לפקוח את העיניים, להאזין למנגינות החדשות של מנהלי המחלקה ולעמוד על המשמר, כי זאת המומחיות שלנו. תודה רבה. תודה רבה ציון, היה מאוד מעניין. אוקיי, לפני שנעבור לעבודה בקבוצות גדולות, מספר דברים חשובים בעניין גמול ההשתלמות ועוד כמה עדכונים קודמים. אז שימו לב, בתיק המשתתף נמצא